והצחצח לי את השרשרת, והבאתי לאמא שלי את השרשרת, כאילו קנו אותה עכשיו מהחנות. והיא אמרה, אני אומרת לאמא, את רואה, שלא תחשבי, כל הזמן אמרה, הוא נשרף, לא נשאר ממנו כלום. אז אמרתי לאמא, את רואה, תראי, אם השרשרת נשארה שלמה, גם הוא נשאר שלם. אז היא אמרה לי, ואת חושבת שאמא שלך טיפשה? בעקבות הסרט הזה, הזמנתי את כל החברים של אחי, החברים הקרובים, הם הגיעו אליי הביתה. זה הדבר הכי מרגש שיכול להיות. פתאום אחותי גם אומרת לי, את יודעת, יש להם יום הולדת. וכשאני מסתכלת על התאריך, אני אומרת לאחותי, את יודעת, היום לאח שלך יש יום הולדת והוא בן 60. אז לנסות לתאר את אח שלי בן ה-22 וחצי, עם הבלורית, יפה התואר, עם זוג עיניים ירוקות מקסימות, לאיזה, הסתכלתי מסביבי ואיבטתי על החברים שלו, ואמרתי, אני לא יכולה לדמיין אפילו שאח שלי בן 60 יכול להיראות כמוהם. אז בשבילי הוא נשאר צעיר לנצח, ונשאר יפה, ונשאר מדהים כמו שהוא היה תמיד. את ברקי אני מכיר, אני חושב מגיל 14, משהו כזה, ובשבילי הוא לא היה גיס, הוא היה אח. עד היום, בימי הזיכרון והזכרות, יום אחרי שעשר שנים שההורים הלכו, הוא היה בעלה. לעולמו, אני גם אומר את הקדיש עליו, לצערי, וההרגשה היא איומה, ההרגשה של איבוד האח. אני הכרתי את מרקה כשהכרתי את ציפי שהיום אשתי, אז היא הייתה חברה שלי, למדתי בטכניון והכרתי אותה, ואחר הכרתי את אח שלה. למרבה הפלא, למרות שהוא היה חייל שיק ואני הייתי כבר בן 26, הוא היה בן 19, מיד נהיינו חברים, ממש חברים. הוא הרגיש אליי כמו לחבר, ואני הרגשתי לך כמו לחבר. היינו יוצאים ביחד לים, היינו משחקים מתקות, כשהיה צריך אוטו, או כשהיה צריך לבוא, היה בא אלינו הביתה, גדעון, תן לי את האוטו, אני רוצה את הבסיס, קח את האוטו, מרקי, יאללה, סע. מרקי היה חבר, חבר טוב, מעט מדי זמן. בתור חבר קרוב של מאיר, מאיר זאת אבדה גדולה הייתה לנו, הכאב הוא עצום, ואנחנו נזכור אותו לעד. מאיר היה החבר הכי טוב שלי, מגיל 12 עד שהוא נהרג, בגיל 23. אם אני רוצה לתמצת את זה במשפט אחד או במילה אחת, אני מאוד מאוד מתגעגע אליו. אני אוהב אותו, אהבתי אותו, ותמיד הוא יישאר בלב שלי. להתראות מיורקה. באמצע חיי, יותר או פחות, נעצר העולם, רעדו הטפחות, קרסה הבמה, עליה שיחקתי ואני מילותי שכחתי, שכחתי באמצע חיי הקיץ חלף מה עוד אבקים. תום, בן כמה אתה תום? תום בן 5, ותראו מה הילד הזה מהסיפורים שאנחנו מספרים לו מה הוא ידע לצייר. תום צייר לנו את השמיים, את המסוק שקרוב לשמיים, והוא ראה גם שהיה שם שלג. אז זה בעיניים של ילד, מה קרה למאיר בעצם עם המטוס. ואפילו אם רואים טוב, גם רואים כאילו אש. אז כל מה שאנחנו מעבירים, הם יודעים לצייר. באמצע חיי, יותר או פחות, באמצע אפור, באמצע שחור היו אנשים בחדר בלי אור והיית אתה באמצע חיי יותר או פחות נעצר העולם רעדו הטפחות וביקשתי על נפשי רק אחת לא יותר עשה שילחש, אני בא לקראתך, עשה שיחדל